מה אתה אומר לשחרר לי פה קצת? או להוריד אותה למטה קצת? מה זה? וגם אתה חוסך לו אחרת שמועלים לו בגפת. לא, אנחנו לא מקמות. צריך שיהיה לך מקום ליד, איך נראה לך, מפרקנה? כן, אתה צריך להשכחה מפחק. אז מתי תדעו אם צריך ניתוח רק אחרי שיורידו לו את הגבס? לא, אנחנו עכשיו עשינו. עכשיו אחרי שאתם שמים? אם אני נותן לך קונטרה זה גם בסדר. אם אני מושך ואתה מושך. נכון? מה זה קרה עכשיו? כדורסל. נכון, כן. קפיצת קמיקזה מה שאני קרא. מה חשבת? כמעט רק פה איזה מישהו. האמת מישהו שעובד ברנטגן. לא, עליתי לחסום מישהו. יניב. עליתי לחסום מישהו. יניב, וחשבתי שהוא כזה, שהוא הולך לזרוק כזה באוויר, אז אמרתי אני אגיע לכדור. ואז בעצם הוא לא זרק באוויר, הוא פשוט המשיך קדימה, והוא התכופף ונסתלת מעליו. כי הוא הבנת כאילו הוא אותו. נכנס בי ברגליים ונסתלת מעליו ונפלתי על היד. כי קפצת גבוה רצח. טוב, אני אתלט. אתלט, מה זה אתלט? מה לעשות? רואים איזה אתלט אתה, כן, רואים. ראינו. תגיד לי, אתלט זה שובר ככה? בדיוק. בטח היה שובר ככה, מה זאת אומרת? הוא כמעט הרג את הבחור, עזוב. טוב, זה היה הוא בקושי קם. טוב, זה היה לא נעים קצת. כן. אבל הוא חזק סך הכל. כן. תודה שאתה נהנה מזה. ככה הכל. מלעשות גבר. זה מעניין. זה נראה לי מגניב. לא מגניב, כן, מגניב. נהנה מהרדוקציה, לא מהגב. מה זה אומר רדוקציה? רדוקציה זה הורדה. להחזיר את העצם למקום. אוי, גם אני נהנה מזה. אין כמו עצם במקום. חודש וחצי אתם אומרים? מי הגבס? במידה ונחליט זה נשאר ככה. ואם ניתוח כמה זמן? אז ישר כאילו ניתוח? ישר ניתוח? אם עכשיו אתם אומרים שצריך ניתוח. אז הוא ייכנס לשימור פקטיל, צריך להמתין. שתור מסוים. איזה פס. יכולים, כל הארץ אותו דבר. לא, זה לא מפריע. אני עובד כאילו בהתקנות. כן, הוא לא יכול לעבוד עכשיו. שבאת עכשיו גם על קטנו הוא לא יכול לנסוע. זה רק אני ואבא שלי, אתה מבין? וכאילו... יש לך מושלם, יש לך מושלם, אז תשקול לעשות את זה. מה אתה מתאים? באופן פרטי. וילונות? כן, אבל לא סתם וילונות, וילונות מיוחדים. כן. וילונות ל... כן. מה זה וילונות של השם? לא באמת שהשם. משהו... דברים משוגעים. כן. דברים משוגעים. דברים משוגעים. כל מיני מסילות ארוכות ודברים מיוחדים כאלה. גבהים, כן. פרויקטים שלו. כל החצי חינם שם בגדול הזה, בהוד השרון. כן, כן, בהוד השרון. מנופים וכאלה, 15 מטר גור. פרויקט. קטן עליך. רגע, אז... בוא, אנחנו כבר לצילום. שאלה ככה עוד 5 דקות שזה יתייבש.